שלום, אני ירון מסניף למטייל בסינמול. כל יום במשך שבוע יש לנו הרצאות על מגוון יעדים בעולם. ההרצאות הן חינם וחופשיות, אתם מוזמנים לבוא להשתתף. היום, יום שני, יש לנו הרצאה על ניו זילנד ותאילנד. מחר, יום שלישי, הרצאה על ירדן, טרקים וטיולים בירדן. ביום רביעי, הרצאה על הודו ונפל. וביום חמישי, הרצאה על אוסטרליה. נשמח לבוא, שתבואו. ולהשתתף. נא להתעדכן רק באתר, לראות אם אין איזשהו שינוי בדקה ה-90. שיום טוב.